חזרנו. עכשיו בואו נדבר רגע על פייסבוק. בטח ראיתם שיש כמה חברות ענק בארצות הברית שהודיעו שהן מפסיקות לפרסם בפייסבוק. הן טוענות שהן עושות את זה כחלק מהקמפיין הציבורי של הפסיקו את השנאה שמתפשט עכשיו באמריקה. בואו נלך שנייה אחורה, כי זה לא בדיוק איך שזה נראה. הכל התחיל מכמה פוסטים של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, ומההחלטה של מייסד ומנכ"ל פייסבוק, מרק צוקרברג, לא לפסול את הפוסטים האלה. בגדול, צוקרברג הודיע שפייסבוק לא תצנזר את הפוסטים של הנשיא, כי פייסבוק היא לא השוטר של חופש הביטוי. מה שכן, היה ברור לכולם שככל שהבחירות בארצות הברית התקדמו, העסק הזה יהפוך להיות הרבה יותר נפיץ. וכך הגענו למצב שכמה וכמה חברות הודיעו שהן מפסיקות לפרסם בפייסבוק וברשתות חברתיות נוספות, כל עוד אלה מקדמות פוסטים שמעודדים שנאה. זה התחיל בהונדה ובחברת התקשורת האמריקנית ורייזון, ומשם המשיך לענקית המזון הבינלאומית יוניליבר, ואז קוקה קולה, ואתמול בלילה רשת בתי הקפה סטארבקס. שתיים מהחברות שמייצגות יותר מכל את הקפיטליזם האמריקני המודרני. לכאורה יש כאן סיפור מעניין על איך השוק החופשי מחנך את עצמו. כשמסתכלים מקרוב זה נראה טיפה אחרת. דבר ראשון, החברות האלה לא מפסיקות את הפרסום בפייסבוק וברשתות החברתיות לתמיד, אלא לתקופה מוגבלת של חודש, אולי קצת יותר. דבר שני, לפחות חלק מהחברות שהפסיקו לפרסם, וקוקה קולה היא דוגמה בולטת וגם סטארבקס, לא מפרסמות בפייסבוק מוצרים ספציפיים. הן מפרסמות שם בשביל לפמפם את המותג שלהן, ושתיהן מותגים אמריקנים מאוד מאוד מבוססים. לא בטוח שהפסקת הפרסום בפייסבוק בכלל תפגע במותג שלהן, ולכן הן רואות מזה רווח נטו. בטח בתקופה כזו, כשכל חברה מנסה לצמצם את ההוצאות שלה. בקיצור, הפסקת הפרסום בפייסבוק נראית קצת כמו אקט יחצני, לא פחות מניסיון אמיתי לאותת לפייסבוק שכדאי לה לחשוב מחדש על המדיניות שלה. עוד חודש, אם הכל יירגע, כולם יחזרו למה שעשו קודם, ולא בטוח שמשהו בעולם ישתנה. אבל כולם יזכרו שקוקה קולה, חברה שבגדול מוכרת סוכר מהול בצבע למיליוני ילדים ברחבי העולם, עשתה משהו טוב לרגע. ככה זה פרסום, עיצוב תודעה.